הבוקר פגשתי זוג מדהים שהגיע אליי לקליניקה, שמצד אחד מאוד מאוד אוהבים ומאוד מפרגנים אחד לשני, מצד שני הם לא מצליחים להסתדר ולייצר תקשורת מקרבת ביניהם, והם לא מבינים למה. והיום ככה הם נתנו לי השראה לסרטון הבא, ואני רוצה לסבר את אוזניכם ולספר לכם על אחד החסמים המשמעותיים שאותו אני פוגשת בקרב המון זוגות לאורך כל ה-28 שנים שאני מלווה זוגות ומשפחות. ייצרו רגע ובאמת תאזינו עד סוף הסרטון. שימו לב, אחד החסמים המרכזיים שבעצם שחוסמים את בני הזוג מלהתקדם, מלייצר תקשורת מקרבת, מלהבין ולהכין אחד את השנייה, זה הדבר הבא. רוב הזמן אתם עוסקים במה היה, במה קרה בקשר, בדברים שחוויתם ביחד ולא צלחו. חברים יקרים, שימו לב, אין לכם שליטה ואתם לא יכולים ממילא לשנות את העבר. כמובן שאין לכם שליטה גם על העתיד. כן, יש לכם שליטה על מה שקורה ברגע הזה, לקחת את הלמידות, את המסקנות, את הטעויות מהעבר ולייגשים אותם וליישם אותם עכשיו. אם אתם תצליחו ותתחילו לדבר על מה קורה ברגע הזה, שם יתחיל באמת פרץ של אנרגיה, פרץ של תשוקה, וכמובן התחלה חדשה בתקשורת ביניכם. רוצים לדעת איך לעשות את זה, רוצים לקבל את הכלים הפרקטיים לייצר את זה במערכת הזוגית שלכם, אתם יותר ממוזמנים ליצור קשר, ואני לגמרי אשמח ללוות אתכם ולהראות לכם באמת יד ביד איך לייצר ולעורר את התשוקה מחדש בזוגיות שלכם. אז תודה שהייתם איתי, ואני אהיה כאן בסרטון הבא. ביי!